שלום לכל הגולשים של וואלה. מה? מסתכל על שאלות? אני מקולדת כאן. אפרת, איך הכרת את יוני, הזמר האהוב עליי, כפי שבטח ראית, אני קולטת. אז הכרתי את יוני דרך טל קירשבוים, שאת בטח יודעת, בטח אתם יודעים, שהוא מנגן עם יוני וגם איתי ברכב. ושיוני חיפש זמרת ליווי, זה היה להופעה הראשונה שלו. הוא שאל את טל אם הוא מכיר איזושהי זמרת, וטל אמר לו שכן. וזהו, אז באמת פגשתי את יוני, והיה לנו מאוד נחמד לעבוד ביחד, והגעתי להופעה, ומאז, כן, לא נפרדו דרכנו. יש לך חרה של שיער, שזה... תשמע, אתה יודע, לא... כל אחד והסטייל שלו. האם את עובדת על אלבום חדש? אנחנו כל הזמן באמת כותבים, ויש איזשהם כבר מחשבות הלאה, אבל אנחנו גם, אני כרגע באמת בעיקר מתרכזת באלבום הזה ובהופעות הנוכחיות. איך לומר, כן, אני מעשנת סיגריות, ולעזאזל, נראה לי שאימא שלי רואה את זה. אימא, אם את רואה את זה, אני לא מעשנת סיגריה פה ושם, ממש בקטנה. בקרוב באמת אנחנו גם נתחיל הופעות עם מטרופולין, ממש בקרוב יצא. נשאר שם בסגנון אחר ממה שנשאר בדיסק שלי, באמת בגלל שלאופר היה איזשהו חזון, וביחד מצאנו את הסאונד הזה. אני מאוד מאוד אוהבת את אמיר לב, ובאמת מאוד אהבתי אותו, ובגלל זה אני מאוד שמחה שלמשל מחר יוצא לי להופיע איתו, אז נראה לי שזאת באמת הייתה איזושהי שאיפה שלי, ומאוד שמחה שהתגשמה. כאילו באמת שואלים אותי הרבה מאוד פעמים למי כתבתי זה ומה הסיפור מאחורי זה, ונראה לי שכל הכיף במוזיקה זה באמת שאתה שומע את זה ואתה לא צריך לדעת את הסיפור של זה ששר את זה, החיבור האמיתי באמת, לפחות אצלי זה ככה, ונראה לי באמת שזה כל הכיף, זה שאתה מוצא את החיבור אצלך ולא מעניין אותך לדעת אם הוא כתב את זה למישהו, למישהי. אז אני אישית לא כל כך אוהבת להגיד, לספר את הסיפור שמאחורי הקלעים. חברה לא בכלל? לא, כי אין לי טלוויזיה. אין לי טלוויזיה בבית, זה בגלל שאני קולטת את פוטנציאל ההתמכרות שלי לתופעה הזאת, לא של כוכב נולד ספציפית, אלא של טלוויזיה. ושקלטתי שזה פשוט יוצא מכלל שליטה, אמרתי שאולי הגיע הזמן להוציא את הטלוויזיה, ומאז... אני ממלאת את שעות הפנאי שלי בעיסוקים אחרים. כגון, אני קוראת הרבה ואני מציירת הרבה, אני מאוד אוהבת לצייר. ואני אוהבת לבשל. כן, זה נכון שאני לומדת משחק וניסה נתיב. האמת, בימים אלה ממש נכתבת סדרה, אבל זה הכי בהתחלה, אז אני באמת לא יודעת מה יקרה עם זה, אבל בעיקרון אני אשמח, וזה באמת עוד איזשהו משהו שמאוד מעניין אותי, משחק. אז אני מקווה שכן. מתוכנן בעתיד הקרוב שיר אהבה ביני לבין דניאל קורן, לבין יוני בלוך. משהו בשלישייה סטייל כזה. משיר טוב לבד, אשרי מזאת לאוננות. בא לי סיגריה. לא נעים לי להגיד בשאלה הזאת. זה שם מלחיץ אותי שהם מדברים איתי על סיגריות, לא סיגריות. קול, לא קול. בהופעה האחרונה, האמת, אני מגלה פה סוד מקצועי לחלוטין, אבל אני ויוני, זה היה כמה שעות לפני ההופעה, ואמרנו, בואו נכין ריקוד ככה כמו שצריך, עם כוריאוגרפיה והכל, הבאנו כוריאוגרף.
וברגע האמת, האמת, ברגע האמת, לא... משהו שמתפשל, הוא אישים אותי אחר כך, אני אישמתי אותו. יש, מוסרים פה שיש את זה בווידאו, תשמידי את זה עכשיו. עכשיו, אחותי, עכשיו. ומי שרוצה באמת להתעדכן על הופעות, יכול להיכנס לאתר שלי, שהכתובת שלו, לא עכשיו כמובן, בכל זאת, קצת אני פה כרגע, אבל הכתובת זה אפרת גוש, שזה מחובר, ו-COL. לא, זה לא נראה לי שזה מוזר שנשאר על מישהו שעזר אותי לפני 7 שנים, ואני כולי בת 21. וגם זה לאו דווקא אהוב, ואני רק רוצה... אמרתי שאני לא אתן פרשנויות, אבל זה לאו דווקא אהוב. זה יכול להיות גם משהו יותר משפחתי. מה השם של הדיסק? האמת שפשוט קוראים לה אפרת גוש. מה הפטיש שלי? נראה לי ש... לפעמים אני מוכנה לעשות דברים מטופשים לחלוטין רק בגלל שמישהו אמר לי בואי נתערב. מצאתי את עצמי בכל מיני סיטואציות על ההיסטור. אני חושבת שהשיא היה, ואני לא רוצה פה, אבל אני גם הכי רוצה פה, ג'וק ללקק. לעזאזל, הם אמרו לי שלא יהיה לי אומץ. תודה רבה באמת שהייתם פה, והיה לי מאוד מאוד כיף. וטיפלתי לחוצה לפני שהגעתי, וחשבתי מה יהיה, לא יהיה, כן יהיה, אז נהניתי הרבה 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 יותר ממה שחשבתי. אז ביי.